שלום, תראו מה מצאתי, עוגה של מילקה. אז אני תמיד אוכלת עוגות מילקה שצילמתי לכם עם שוקולד צ'יפ, מלא סרטונים על זה. עד היום אני אוכלת אותן, ועכשיו מצאתי את זה. אז ניתן, נראה איך זה. נראה שזה בא גם בקופסה, ואז זה בא באריזה נפרדת כזאת. אוקיי, אין פה עברית, אז מי שרוצה לקרוא ככה מוזמן. זהו, נפתח. יש לנו כאן, אין כמו ההריזה הזאת, תראו איזה יופי. טאדם, יש לנו מילקה, נראה כמו סוכריה כזאת גדולה, תראו איזה יופי. טוב, אז ניתם חמש. נשים פה. הנה החץ שלנו, החץ של מילקה החמוד. אני תמיד אוהבת לראות אותו. וואו, זה מצופה שוקולד. בעיקרון אין לי מושג מה זה, למה כמו שראיתם לא כתוב פה. אז ננסה להבין. כן, זה שוקולד, זה נראה לי השוקולד שאני פחות אוהבת, שזה מוס כזה או משהו. לא כתוב פה בכלל מה זה, טריו. טוב, אז ניתן ביס, ננסה ונראה. טוב, טעמתי, עוגיה מאוד רכה כזאת. אני אנסה להסביר לפי מה שהבנתי. יש לנו פה את השכבה של השוקולד, זה אמור להיות שוקולד מילקה, אבל יש לזה טעם שאני פחות אוהבת מהשוקולדים, כאילו לא טעם של שוקולד, כמו מוס או משהו. אז אני הייתי מעדיפה אפילו שזה יהיה בלי השוקולד הזה. בפנים פה יש לנו את השכבה של העוגה, ובאמצע יש לנו עוד איזה שוקולד, שזה השוקולד הרגיל, יותר טעים. הטעם של השוקולד פה בפנים זה כמו טעם של עוגת יום הולדת, הוא ממש מזכיר לי את אותו טעם. והעוגה פה הווניל ממש טעים, כמו העוגה של המילקה השנייה שאני אוכלת. רק את הציפוי לא אהבתי כל כך, זה ממש דק שזה טוב, אבל אין לו טעם של שוקולד, ממש טעם כזה של מוס או שוקולד, אבל כאילו קצת מריר כזה. אז הייתי מעדיפה אם זה היה בלי זה, אבל מי שאוהב טעם של מוס כזה עשיר או שוקולד כזה מלא, משהו כזה, הוא כן יאהב את זה. אבל העוגה עצמה טעימה, אני אהבתי. אבל בין זה לעוגת שוקולד צ'יפ שלי, אני אוהבת עוגת שוקולד צ'יפ, ממש ממש טעימה, אין כמוה. וכן, סך הכל זה טעים, העוגה עצמה פה, אני אהבתי. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!